בטוח שאני למטה. שט. גמרו אותי. יוני, אני חייב לקחת איזשהו ריפוי, אני אהבתי. אני לא מבין למה לא לקחת עד עכשיו. לקחתי, אין לי. אתה מציל את אופיר? לא, אני לא יודע מה יכול להגיע לשם. תנסה. הם מפחדים, הם לא באו להם. תנסה? צגי? אופ, רגע. חלות כדור בראש. טוב, נגמרו. הלכה הקבוצה, אני בא אליך אופיר. פתח. לא, יוני סיים את האחרון.